נכנס באמצע המשחק, הכדור התגלגל לכביש, וזה הכדור שאני הכי אוהב. הקפטן של ביתר קרבולית חתם עליו. אז רצתי במהירות לכביש להביא את הכדור, ואז פתאום באה המכונית, ואת הסוף את כבר יודעת. אוי, פמושקה, על זה אומרים שמחיפזון יוצא אסון. מה? מי זה? לא מכיר אותו. פמושקה, זה אומר שכשעושים דברים בחיפזון, במהירות, מבלי להשקיע מחשבה, זה יכול לגרום ללא מעט צרות. לא חשבתי, רק רציתי להציל את הכדור. ופה הבעיה, פושקה, שלא עצרת לחשוב. תראה, בפרשת השבוע, בני ישראל חיכו למשה, שעלה להר סיני להביא את לוחות הברית, ונוכחו לדעת שהוא לא שב, כך מספר את התורה. וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר. אז הם ביקשו מאהרון לבנות להם עגל זהב. עגל זהב? מה הם יעשו עם עגל זהב? פושקה, הם חשבו שמשה כבר לא יחזור, אז הם היו להוטים ליצור תחליף שיקשר ביניהם לבין אלוקים. וכשמשה ירד מהר סיני וראה את זה, הוא שבר את הלוחות וכל השאר היסטוריה. אני לא מבין אותם. זה מעשה ממש טיפשי. הם לא עצרו לחשוב לפני שהם יערו ליצור את העגל הזה? פושקה, ואתה עצרת לחשוב לפני שהתפרצת לכביש? הבנתי, הבנתי. מחיפזון יוצא אסון. פושקה, הגיע הזמן מקבלת זריקה. מה זריקה? לא, דוקטור. למה בחיפזון? חכה רגע, אני מרגיש יותר טוב. איי!